אני עכשיו רוצה לשיר לכם שיר מתוך, אתם יודעים, כל אומן שמכבד אותו מוציא אלבום. גם אני הוצאתי לפני שבוע אלבום בולים. מתוך אלבום הבולים, שיר על רכילות, הגברת לב טוב. לב טוב מרחוב נחמני שבע ראתה בליל ירח איך שהם שם מתחמקים וזה מסוג הדברים שרואה היא דרך קבע השכונה הרקיעה לשחקים אמא של מירי שמעה במקולת שהוא פרחח גדול בין 18 כמעט ואיך אפשר שילד בר כזה ישלח ידו אל הבת היקרה שלנו הגברת לב טוב מרחוב נחמני שבע ראתה בליל ירח איך שהם שם מתחבקים וזה מסוג הדברים שרואה היא דרך קבע השכונה הרקיעה לשחקים אמא של מירי אמרה סוכה כאן חושת איך את יכולה עם פרחח כזה עלוב תגידי לו שאמא שלך גמרה איתו כבר פושט נלך כאן עד הסוף ונסגור אותך היא בכלוב כל זה מפני שהגברת לב טוב מרחוב נחמני שבע ראתה בליל ירח איך שהם שם מתחבקים וזה מסוג הדברים שרואה היא דרך קבע השכונה הרקיעה לשחקים למותר לציין מה יצא מכל ההסק הרומן קיבל כמו בסרטים מימד שלישי והחיבה הפכה לה לאהבה תוססת והחיבוק השאיר מקום למשהו ממשי כל זה מפני ש הגברת לב טוב מרחוב נחמני שבע ראתה בליל ירח איך שהם שם מתחבקים וזה מסוג הדברים שרואה היא דרך קבע השכונה הרקיעה לשחקים וכמעט ששכחנו הנעל גברת לב טוב ליבה הטוב נשבר היא חטפה שבת של לב ובעל המקולת רב חיים זלמן שם טוב אותה הוא אז הספיד ואמר בקול דואב הייתה לנו לב והייתה סוג עיניי לדרך הישר לדרך צדיקים הייתה לנו פה והייתה גם זוג אוזניים ומי עכשיו יקום ולספר כאן מי ישכים מי אני גברת פיפקיץ' מרחוב נחמני תשע ראתה בליל ירח איך שהם שם מתנשקים וזה מסוג הדברים שלא לראות זה פשע השכונה הרקיעה לשחקים